סליחה? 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 כן, כן. בשבילי סודה. זה מצל... סליחה. אוקיי, סליחה. נו? אוקיי. הכל בסדר. סתם צוחק. סתם. יש לו באמת משרת. כן. תסתכלו אותו. טאדה. אוקיי, נדפוק. שמעו, יש לי את הדבר הזה. שזה אחלה של דבר. לא ניסיתי ללבוש את זה ככה, אבל זה שימושי. אני מאוד אוהב את זה, מאוד, מאוד. תסתכלו. זה נוח. זה כיפי, חם לי רצח. אנחנו בתקופת הקיץ סיימנו אותה, ואני הולך לחזור בגדול. ואני גר בקריית אתא. איזה חם. זה חם, זה רותח. ופאקית לא חיברתי את המיקרופון. פאק. אני מטומטם. אני אגיד לכם משהו. אני מטומטם. יצאתי פייפן, אני אשים על מיקרופון. אוקיי. פשלה. נקרא לסרטון פשלה. טוב, אז בחזרה לנושא. יש לנו כאן דבר אדיר, אוקיי? פשוט אדיר. זה במיוחד לנסיעות, או כשאתה יושן אבל עם מזגן. אתה צריך לשאול אם זה עם מזגן או מאוורר. זה לא כזה קשור. אז פשוט זה כזה, אתה שם את זה. ואדם. ככה. אפשר להשמיע סאונדים מהאף עם המיקרופון. אוקיי, אני טומטם לגמרי, כן? אז אני יצא לפשלה, אני מגמגם, מה זה? סתם. אוקיי, זה מיקרופון אחד לא נוחים, אבל אני אחליף אותו. מיקרופון, עמדה. אז אני ממש אוהב את זה. את זה אני אוהב. I love you. אני אוהב ממש את הדבר הזה. זה ממש נוח. תקנו את זה. זה עלה לי כולה $2. פאקית $2. אני לא אגלה לך מה ההפתעה. כשאני כבר אהיה בבית החדש, אז אני אספר לכם, אני עובר לקריית אתא. עכשיו, אני עובר דירה, ויש לנו כאן דבר, מה זה מטורף. תקנו את זה. ומה יש לי בנוסף לתת לצופים, במיוחד לבנות, וויגל, זה... קניתי 2, אני לא יודע למה אני חייב, אבל קניתי. אוקיי, מקווה שנהנתם. אני אקרא לפרק פשלה, כי יש 2 דברים. 1, לא דיברתי מספיק חזק בפרק הקודם עם המיקרופון, לא דיברתי... אוקיי, זה מחובר. לא דיברתי פשוט מספיק חזק, מחקתי אותו. אני מקווה שזה מספיק חזק, כן, אני מקווה. ולפרק אני אקרא פשלה וביקורת על דברים מחול. נתראה. בפרק הבא יהיה גיימינג. אולי נשחק היטמן, אולי נשחק טיף, אולי נשחק פיפה, אולי נשחק NBA. מה שאתם מחליטים, אולי ריימן. מה שאתם מחליטים, ההחלטה בידיים שלכם. נתראה בפרק הבא, יאללה ביי.